שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-18 ביוני 2016. שבת שלום לכולם ותודה שאתם מקשיבים. היום הירח בקשת, הירח שהוא טוב לחופש, הוא טוב למרחבים, הוא טוב כדי לצאת החוצה, הוא טוב כדי לצאת לטייל. אבל אנחנו צריכים לדעת שהיום הוא עומד גם ב-150 מעלות לוונוס, מה שיכול קצת להקשות בכל המקום הזה של מערכות יחסים. ונוס עצמה, כוכב מערכות היחסים שלנו והכספים, נכנס לסרטן והופך את כולנו ליותר נוסטלגיים, יותר רגשיים, יותר רגשניים ודרמטיים בכל מה שקשור למערכות היחסים שלנו ואיך אנחנו מתייחסים אליהם בחיים, וגם לדרך שבה אנחנו מביאים כסף לתוך החיים שלנו. אז בקיצור, בעדינות, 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 יכול להיות שיהיה לנו קצת קשה להחליט מה לעשות היום עם המולות למרקורי שתהיה מדויקת בשש בערב, אז לא לשבת על הגדר יותר מדי, פשוט לעשות וליהנות מהיום הזה, זה מה שחשוב. ועם ההתקדמות של הערב אנחנו יכולים להרגיש קצת Saturday Night Blues, אנחנו יכולים להרגיש קצת דכדוך, קצת קרירות, קצת כדרון רוח, כי הירח מתקרב לצמידות עם שבתאי. תיקחו את זה בפרופורציה, זה בסדר, זה מעבר כוכבי והוא יחלוף בבוקר יום ראשון. ורק עוד דבר אחד, תזכרו שאנחנו מתקרבים לקראת צמידות של יופיטר, הלאו הוא זאוס מלך האלים על ראש הדרקון, זמן שבזמנים העתיקים היו מכינים קמעות ומכווננים כוונות, כי היו מאמינים שארובות השמיים פתוחות לרצונותינו ותפילותינו בזמן הזה. אז כל מה שאנחנו שולחים אל היקום כרגע, כל הכוונות שלנו, כל הרצונות שלנו והבקשות שלנו, באיזשהו מקום, מעצבות את עתידנו. אז לקראת ה-20 לחודש, לשים לב לכל האנרגיות שאתם שולחים. תודה שהקשבתם, שיהיה לנו שבוע טוב, מצוין, חזק, נעים. אנחנו נתראה מחר. להתראות.